גוף האדם, הגוף של כולנו, מונה כמה חושים? 5. האם אתם יודעים למנות לי אותם? ראייה, שמיעה, ריח, טעם אהוב על כולם. יש עוד חוש, אתם יודעים מהו? שמעון. עכשיו החושים מחוברים אחד לשני, לא יודע אם אתם יודעים, חוש ריח וטעם מחוברים אחד לשני, חוש שמיעה וחוש ראייה מחוברים אחד לשני. אתם יודעים איך? כן? אם אתם שומעים ואתם רואים, זה אומר שזה קיים. יותר מזה, אם תראו חתול נובח, הב, תגידו משהו פה לא מסתדר לי בעיניים. נכון? אבל אתם יודעים מה החוש הכי חזק בגוף שלכם? הכי חזק, הכי חיוני גם דרך אגב. ראייה. חוש הראייה, החוש הכי חזק בגוף האדם, בכלל בעולם החושים בעולם, מהסיבה שחוש הראייה, בזכותו אנחנו מתקיימים. חיה בטבע דרך אגב שהיא עיוורת לא עלינו, לא מחזיקה יותר מדי זמן, כי כנראה מישהו יציד אותה, או שבטעות היא תעבור כביש, ואו, לא עלינו. אבל אנחנו בני אדם, אנחנו דואגים אחד לשני, לכן היום גם עיוורים יכולים להתקיים. ופה אני מגיע לסיפור שלי. גבירותיי ורבותיי, לפני 5 שנים זה היה, משהו כזה, ראיתי טלוויזיה. אני רואה הרבה טלוויזיה, אני ממליץ לכם גם כן, אבל אני לא רואה את השטויות של ערוץ כל מיני ריאליטי וכאלה. אני רואה National Geographic ו-Discovery Channel. ממליץ לכם בחום, שם מראים מקומות שלא, כנראה לא נגיע אליהם, וגם סיטואציות שאין מצב שנזכה להגיע. וראיתי סדרה, יותר נכון תוכנית אחת, על דברים לא הגיוניים, שזה מעניין אותי באופן אישי. והיה שם קבוצה של אנשים מצרפת שנוסעים על אופניים. ועד לכאן זה לא כזה מעניין. הקבוצה של האנשים האלה שנוסעים על אופניים, אמיתי לחלוטין, מה שאני מספר לכם, עיוורים לחלוטין. לא מרכיב אותם אף אחד, הם נוסעים לבד על אופניים ברחובות צרפת. עכשיו, מה שאני מספר לכם, זה אמיתי לחלוטין. יותר מזה, זה ניסוי שהתחיל בישראל, ממש לפני איזה חצי שנה. הקבוצה הזאת נוסעת על אופניים ולא נכנסת בקירות ולא נכנסת בשום דבר, מהסיבה הפשוטה. יש להם על הכידון משהו שנקרא קליקר. שמעתם על זה פעם? שומעים את זה? הקליקר במקור, דרך אגב, מיועד לכלבים, לאלף כלבים. אבל גילו שברגע שהראייה שלך, לצערנו לא עובדת, חוש השמיעה מתפתח לרמות אחרות. אם תעצמו עיניים ותספרו קצת איזה חצי שעה, תשימו לב שהשמיעה שלכם מתחדדת, ופתאום שומעים דברים שלא הייתם שומעים, כמו שעון למשל. קליק, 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 או דברים אחרים, ואם תקשיבו ממש גם תוכלו לשמוע זבובים עוברים. זה מתחיל להיות מעניין, אבל הקליקר, העבודה שלו, הוא יוצר אקו, הוא עושה קליק, והכל עף באוויר. הוא פוגש את מה שהוא פוגש וחוזר חזרה. יש חיה, גם כן בטבע שהיא עיוורת וחיה ככה. אתם יודעים איזה חיה זו? עטלף. איזה חיה? נכון, עטלף. עטלף הוא עיוור והוא עף, זה בכלל לא להיכנס במשהו. וזה מגניב, למה קבוצה של אנשים רואים בעזרת השמיעה. חשבתי בהתחלה זה מדע בדיוני בדיוק כמוכם, הרי לא הגיוני, נו מה אתה עושה ככה ואתה שומע את הסביבה שלך, וניסיתי. ניסיתי קודם כל בבית שלי, שזה טריטוריה די מוכרת, ובחוץ, וגיליתי משהו מדהים. לא רק שאפשר לראות את הסביבה שלך לפי ההחזר של הסאונד, וגם יכול להתחיל להבין מה אתה שומע. זה אומר באיזה צורה זה אולי כיסא, אולי בן אדם. לפי ההחזר אתה יכול להבין אם זה חלול או מלא, ולפעמים גם אתה יכול להבין את הצבע, ואם אתה ככה מכיר את הסביבה של העולם, אתה יכול גם לדעת מה זה. והיום אני הולך לעשות לכם ניסוי עם הקליקר שלי, ועם כיסוי עיניים מאוד מיוחד שהבאתי מהבית. אני ימליץ לאנשים שנמצאים כאן באולם, לא, באף מצב לנסות את מה שאתם הולכים לראות בבית. מהסיבה שזה קצת מסוכן. ועוד מעט תבינו על מה אני מדבר. וצריך מישהו אליי לבמה, לא ילד קטן. מישהו מבוגר שיבוא לכאן, כי יש לו אחריות לשמור עליי, יש לו אחריות אחרת שיותר חשובה, לדאוג לחיים שלי. יש מישהו שרוצה לבוא לכאן? מבוגר מספיק, אתה בעניין? לא, אתה כעסת עליי. עד שם הוא רוצה לבוא, תנו לה מחיאות כפיים, בוא אליי לכאן. הנה היא מגיעה אלינו. יש לנו, תנו לה מחיאות כפיים עד שהיא מגיעה לכאן, תנו לה הרבה מחיאות כפיים. וכאן אני מכין לך בכל מיני דברים שאת צריכה שיהיה מוכנים לך, מהסיבה שבעוד שנייה אני הולך לראות שום דבר בפיתה.
רגע. רוצה לעזור לי? תחזיקי את זה את. כבר תחזיקי את זה את. לא להוסיף. איך קוראים לך? דגנית, תראי. בגלל שאני ואת הולכים לעשות את הקטע הזה ואני בעוד שנייה הולך לראות שום דבר, אז בואי קרוב אליי. אני אסביר לך כמה דברים מאוד חשובים. תסתכלי. אחד, יש את הלוח הזה כאן עם הטוש. את רואה אותו? תזכרי אותו. יש כאן 3 אקדחים. 1 פתוח, 2 סגורים. אוקיי? תסגרי את הפתוח, את הסגורים, לא לגוע בהם. בסדר? יש לי פה 2 חצאי שקלים. תבדקי שזה חצאי שקלים רגילים לחלוטין, ואפשר לקנות איתם איזה חמוצים. איפה הבחור שלנו שהיה מקודם? שהיה לו את הכיסוי עיניים על הראש? אתה מאשר שלא רואים דרך זה שום דבר? אבל זה לא מה שיעשה את זה. תקשיבו טוב. סלוטייפ. זה לא סלוטייפ. זה נקרא... לא, זה גם לא מסקט. זה נקרא דבק חבלה. מישהו היה פה בהנדסה קרבית? זה מדבקים פצצות. בסרטים אתם רואים שתולשים אנשים ואתם לא מבינים למה הם לא עושים פשוט ככה ומוציאים את זה? זה ממש חזק. וכדי להראות לכם עד כמה זה חזק, תביא לי את הגבה. מה אכפת לך? יש לך 2. לא, שם לא ניכנס לזה עכשיו. ממש באתי חיפה אני רואה. אוקיי, זה אחד נשים כאן. מומלץ בחום לא לנסות להתעסק עם הדבק הזה. עכשיו אני אספר לכם משהו שעשיתי לדבק הזה קצת יותר מן הרגיל. שמתי אותו בשמש 2 ומה שזה עשה לדבק, לא רק מוציא את הגבות, אם ישמור מה זה עושה בדרך. תביא לי חצי שקל אחד. ואותה רבותיי, בקטע הזה יש 2 אנשים בקהל שקשורים אליי. אחד זו מור. איפה מור? הנה מור. מור יושבת בין הקהל ככה שמור לא יכול לעשות שום דבר. הבן אדם השני שקשור אליי זה הדי-ג'יי חן שם. חן, בקטע הזה בלבד, אתה שם נאמבר שאני אגיד לך ואתה יוצא החוצה יושב ליד האנשים, בסדר? אם מישהו לא מאמין, הוא מוזמן לשבת ולתפוס את הדי-ג'יי. אם בא לכם להיכנס לשם אפילו לבדוק, שאף אחד לא מדבר איתי, גם זה אין בעיה. אוקיי? הנה מאיה גם הצטרפה אלינו בזה הרגע, ככה שגם אם בא לכם לתפוס את מאיה ולשבת לידה, אין עם זה בעיה. חשוב לי שתבינו שאף אחד לא מדבר איתי, אף אחד לא מגלה לי, ויותר מזה, את נמצאת כאן, ואת שואלים אותי מה זה. זה המיקרופון, האם יש לי משהו בתוך האוזן? בצד השני? חוץ מקצת ג'יפה. לא. רגע. לא, אם זה נופל, זה הלך. אין. ברגע שהדבק הזה נדבק לעצמו, לעשות איתו חמוצים. רגע, בוא נחתוך. חברים, קחו את האצבע שלכם. כולם כמוני. לסגור את אחד העיניים ולשים את האצבע על העין. נסו לפתוח את העין, תראו שזה בלתי אפשרי. מהסיבה שעין, השריר של האף-אף, הוא השריר הכי חלש בגוף האדם. מהסיבה שהוא מאוד מהיר. זה השריר ששומר על אחד החושים הכי חשובים לנו, ולכן הוא גם מהיר נורא, וגם הוא חלש, כדי שלא יתעסקו איתו. תראי, רואה את זה? זה אני שם על העין שלי. תלקי את זה מסביב, תראי שזה מעודק כמו שצריך. כן, שים לנו איזה ליינפול ברקע כבר. חבר'ה, אני סוגר את העין השנייה, בקשה מיוחדת מכולם. אל תלכו. תראי לי את העין השנייה, תעתקי את זה טוב כמו שצריך. עוד אחד, בואו נשים אותו ככה על האף. תעתקי כמו שצריך. אל תפחדי, יש פנים מתחת, זה בסדר. זה בסדר, זה היה פעם יותר גדול. קטע האחרון, שימי כאן. מעולה. את מאשרת שזה אטום מכל הכיוונים האפשריים? בואי מאחוריי. עכשיו אני רוצה... סגרי את זה. כן, חזק. לא כזה חזק, יש ראש מתחת. מאשרת, סגור? יש את הסלוטייפ שם. הסלוטייפ, תביא לי אותו. כן, זה אבל שתביני, תביא לי רק, אני לא יודע איפה זה. תמיד יהיה מישהו שיגיד, אתה רואה! לא, תביא לי הכל. ולא יהיה תקלות בנושא הזה. אתה רואה? אתה רוצה עוד אני אשים, מה?
איפה היא הציפי ההיא? איך קוראים לך? דגנית, בואי אליי, כאן. איפה היא דגנית? בואי לכאן. דגנית, את זוכרת את כל מה שהסברתי לך? יש את הכיסא. נותן לי איפה אני נמצא בערך. איפה את? לך יש תפקיד מאוד חשוב. תנמיך קצת רק חן. קצת תנמיך. קצת האוזניים שלי. איפה הקליקר? דגנית, את הולכת לקהל. קהל יקר, אני מבקש מכם להכניס ידיים לכיסים, לארנקים. תוציאו דברים, לא יקרה ערך, אבל דברים מיוחדים שיש לכם בארנק. תשתדלי לא להביא לי פלאפונים, כי זה כולם נותנים. תשתדלי להביא לי משהו מעניין, כמו תעודת זהות, או רישיון נהיגה, או איזו תעודה מזהה של מישהו. דברים באמת לא סטנדרטיים. משהו שככה, תסתכלים עליו, לוקח איזה שנייה להבין מה זה. איפה את? דגנית, תשתדלי לא להביא לי טבעות זהב יקרות, או ויזה. כי ויזה פעם הייתי באיזו הופעה, אמנם כאן אי אפשר לעשות את זה, אבל מי שהתעקשה שנגיד את המספר, זה היה בקלאב הוטל בטבריה, אם אתם מכירים, והזמינו באותו יום 500 פיצות על השם שלה. אמיתי, לא בצחוק. אז אם את מביאה לו כרטיסי אשראי, צאי לדרך 4-5 פריטים, לא יותר מזה. 4-5 פריטים. מומלץ לא מילדים גם, דרך אגב, לא לקחת מילדים דברים. כן. אתה פה ממש? אני צריך שתהיה בסביבה שמה. אני צריך שתנמיך קצת. אני צריך לשמוע את ה... יש לך 5 פריטים שונים? שבי על הכיסא. לפני שאת יושבת יש מיקרופון. תזיזי אותו. את כל מה שהבאת שימי על הרצפה שלא הפריע. תגידי שלום לכולם. דגנית, תגידי שלום לכולם. למיקרופון. למה את מתכופפת? שלום. יש? כן. הבאת כמה פריטים? כן. תראי אחד הפריטים, תחזיק אותו ביד ימין שלך, תראי אותו לכולם, קודם כל פריט שאת מביאה, תראה לכולם. יש? רואים כולם? תניחי את זה על היד שלך, על יד ימין שלך, בערך איפה שהיד שלי נמצאת. כאן. קודם אני אנסה להבין את היד שלך, ואז אני אנסה משהו על היד. אוקיי. מאוד מעניין. בעל הפריט שיעמוד. לא לדבר, רק לעמוד. מישהו עומד? דגנית, את הקול שלי, אני לא יודע מה קורה באולם, אז תגיד לי כן או לא. היא עומדת, אז זה בחורה. איך קוראים לך? הבחורה שעומדת, איך קוראים לך? נכון. אני מבין שהיא נמצאת כאן איפשהו. שני, מה שיש לך לדעתי, זה משהו מוצר שהבאת מהבית ישראל, אני צודק? נכון. זה פלסטיק, זה משהו, טיובה כזה ארוכה. יש בתוכו חומר, אבל לא נוזלי. חומר קשה, רך וקשה באותו זמן. אודם? יכול להיות שזה אודם? ליפסטיק. ליפסטיק? לבלו. לבלו, אוקיי. אז כן, זה של השפתיים. עלה לך 14 שקל, אני צודק? וואי, 14.99. באמת? מאיפה את יודעת? כתוב? עקצו אותך. שימי בצד, תביא משהו אחר. חזרתי, רגע. למה הלכת? אל תלכי, אין לנו זמן להתחיל לטייל פה. תראי לכולם מה יש לך ביד. אם יש לך משהו ביד. יש לך משהו ביד? תראי לכולם מה זה. תניחי את זה שוב באותו מקום. יש לי שאלה, את יודעת מה יש לך ביד? למיקרופון אבל, שישמעו את לא ממש. לא ממש. בעל החפץ שיגיד רק אני. מה שלומך? אני מבין שהחלק הזה פורה בלתת חפצים. יש מצב שאתה חבר של ההיא? מאיפה אתה? ידעתי. יש לך כיפה על הראש? חבל. יש לך חולצה כחולה? אז זה לא אתה. יש לך ביד מוצר פלסטי, מלבני, שנראה כמו כרטיס אשראי לדעתי, אני צודק?
100%. כן? תביא לי להרגיש. אבל זה לא כרטיס אשראי. זה לא כרטיס אשראי? זה לא משהו סטנדרטי? איך אמרנו קוראים לך בחור? אבינועם. אני יכול להגיד לך מה הגוון של הכרטיס. לדעתי זה בצבע אדום. נכון מאוד. אבינועם, השם משפחה שלך קשור למשפט? כן? מה השם משפחה שלך? צדק. אני רוצה שתחשוב מה הדבר הזה עושה. אני יכול להגיד לך שזה קשור אליי, כי אני אוהב לאכול. זה הכרטיסים האלה שמעבירים ואפשר לאכול איתם? כן? בדיוק. מה אמרת? לא נותן לך ביס. תן ביס קוראים לכרטיס. מאיפה את יודעת? כתוב. כתוב על זה ביס? תן ביס. אוקיי, שימו לב. זה באמת אדום? אדום. הבאת משהו מעניין נוסף? כן. לא, אל תגידי מה זה. היא אמרה, תגידי לי מה זה. תראי לכולם, לא רק לך. תניחי את זה על יד ימין שלך כאן, בערך כאן. יש לי שאלה, את יודעת מה זה? מה שיש לך ביד עשוי מעץ. סוג של. נייר זה עץ. נכון. בא לה כרטיס שיעמוד. זה לא כרטיס אבל, זה ממש ספרון לדעתי. כן? כן. משהו לא סטנדרטי. נכון. משהו שאנחנו מכירים בווריאציה אחרת. מעניין. אז דרכון זה לא יכול להיות וגם לא תעודת זהות. אלא אם כן זה זמני. אז זה חייב להיות רישיון. יפה מאוד, כל הכבוד. רישיון נהיגה. מה זה? תביא את הרישיון. מה זה? זה הצהרת הון? מה זה עשוי הדבר הזה? בעל הרישיון יכול לעמוד? אתה... מה זה אומר הרישיון הזה עליך שאתה לא בן אדם סטנדרטי? מה זה? מה זה הגודל הזה? למה הרישיון לא מספיק פלסטיק וזהו? ב-MC, מה זה אומר? שאתה יכול לנהוג על טרקטורים בחו"ל? על חמורים? אני לא רוצה אפילו להיכנס לזה, לא מעניין אותי. נכון לך? נכון. שלישי. זה כבר 50 נראה לי. זה... אבל תביא לי משקפיים, משקפיים זה לא משהו טוב. זה עברתי הלאה. תביא יד אחד מעניין. בבקשה. יש משהו? כן. הראת לכולם? מה שיש לך ביד לדעתי שייך לבחורה, אני מבקש מהבחורה לעמוד. אני צודק? כן. יש לך שיער ארוך? כן. זו את? לא. יש לך ביד משהו ישן, גם לא סטנדרט, כמו הרישיון נהיגה, רק משהו כמו אותו סיפור. צודק? כן. רישיון, לא, תעודת זהות ישנה כזאת. נכון. תביא לי. בעלת הכרטיס עומדת? קוראים לך דגנית? בעלת הכרטיס הזאת עומדת? את פה? לא, אל תבואי, לא צריך, תבואי שם במקום. יש לך שם של פרח. אני צודק? גם השם משפחה שלך קשור לפרח, שזה מדהים. אני צודק? זה כאילו הרבה פרחים באחד. מה זאת אומרת? השם משפחה שלך זה זר? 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 והשם הפרטי זה שם של פרח, דליה? דליה, אני צודק? כל הכבוד. דליה?
את מזל דלי. כן? אז נולד בפברואר. אני לא אגיד את השנה כי זה לא מכובד, אבל זה מזמן. ממש מזמן. יותר מזמן שאתם חושבים. בוא נגיד שהיא למדה בבית ספר, כתבו את ההיסטוריה. וזה היה ב-13 לפברואר. איפה את גרה? אל תגידי לי כלום. איפה את גרה? כן, זה שגרה בבית זה הגיוני. תגידי לי איפה את גרה. ידעתי. יש לך 3 ילדים? יש עוד אחד שאת לא יודעת עליו. את גרה בקומה שנייה? כן? הרבה קומות יש בדירה, נכון? ובקומה השנייה שאת נכנסת נראה לי שיש בשער בכניסה מצד ימין מעמד כזה עם טלפון או עציץ משהו? נכון? כן? דרך אגב, כל הבתים ככה. דליה... זהו, אין לי אותו מה להגיד לך. כל הכבוד. בואי נעשה עכשיו כמה דברים מגניבים. יש עוד משהו שהבאת? שימי את זה פה. אין פה כלום. היסטוריה גם. משהו היסטורי? של מי מה שאת מחזיקה ביד? של מישהו פה, לא יודעת, מישהו הביא לי. נראה לי שהוא טעה באונייה. הוא מבין על מה אני מדבר, נכון? יש לך ביד תמונה נכון. של מישהו עם שיער מאוד בעייתי. נכון. הוא זמר. נכון. הוא קשור למצרים. לא יודעת. אני ראיתי אותו ב... סיני, סיני זה מצרים. אריק סיני, חברה. אריק סיני, ואתה היית למה אריק סיני עכשיו מופיע ברויאל, באונייה השנייה. וואי. את כועסת עליי? אני לא הייתי שם מה שאמרו לך. נשבע לך שאני לא קשור. אבל הוא אמר לך, נראה לי טעית בספינה. אריק סיני? אריק סיני? כן, כן. תראי. תסתכלי פשוט כדי, אני לא רואה, אז אני צריך שתעתי. הוא משפחה? אז לא ראית אותו? לא קשה להגיע אליו. הוא דווקא מחפש שמישהו יחפש אותו. בואי, 2 דברים אנחנו צריכים לעשות. בואי. תניחי שנייה את המיקרופון פה. יש פה את הלוח, הדף הזה הלבן. תבואי עם הטוש ובואי שבי כאן. טוש כחול כזה, נכון? שבי כאן. בואי נתחיל פרה פרה. את יושבת? שבי. יושבת? לא צריך את המיקרופון. שומע את הבומים האלה. קחי את הטוש, פתחי אותו. אני רוצה שתעשי צורה פשוטה. ציור של צורה פשוטה. מה שבא לך. אני צריך שקט בקהל. לא משנה אם זה הכל. אני רוצה שתוסיפי לזה משהו. אתה מראה לקהל כל הזמן מה את עושה? ראיתם מה היא עשתה בהתחלה ואחרי זה מה היא הוסיפה? לא להגיד בכל רמה היא עשתה. אני רואה שם אנשים מתלחששים, לא להגיד, לא משנה, מי שרואה רואה, מי שלא מבין לא נורא. שים את זה, אני רוצה שתוסיפי עוד משהו אחד קטן. מעניין אבל, מעניין, תתוללי קצת. עקום זה בסדר. יש? כולם רואים? עכשיו תתלשי את הדף. תראי שזה לא עבר על הדף מתחת. יש? תתלשי אותו. קפלי את זה. ושימי את זה בכיס. אם אין לך כיס, תאלתרי כמו הקודמת. כוונו אותי שאני נכנס פה בזה. יש פה שולחן, איפה הוא? למה את כועסת עליי? אוקיי. איפה את איתי? ציפי, איפה את? תעמדי איתם. יש לנו את הבלונים, נכון? יש בלון כחול ואדום. עכשיו אני רוצה שתעשי דבר כזה. את יחפה שזה מעולה לנו דרך אגב. את לוקחת את 2 הבלונים והולכת בשורה הראשונה מסתובבת איתם. הולכת עושה איזה 2 סיבובים. באיזשהו שלב אני רוצה שתתני את הבלונים לאנשים, מי שבא לך. רק תוך כדי תנועה. כל מי שמקבל בלון, תופס אותו בגומייה, ככה קדימה. מה זה?
רק בשורות הראשונות. כמו? לא צריך. איפה זה שאלה שלך? מי זה? מי בא? חיביתי, אני יודע, חיפשתי. נתת 2 בלונים? עכשיו תקשיב, יש לי פה אקדח סיכות. אני צריך שתתני לי יד על הכתף. תקשיבי איך זה עובד. אני רוצה שתקחי אותי לשורה הראשונה שם. זה איפשהו בקהל. יש 2 צבעים, אחד כחול, שנגיע לפני שאני נכנס במישהו, תעצרי אותי. יש פה קו, יש פה קו מתכת על כל הבמה. אני מבקש מכולם להזיז רגליים מהקו, למה זה הקו מנחה שלי. תגידי לי אחד הצבעים מה את רוצה קודם, כחול או אדום? אדום. כן? ילדים אני זוכר. באמת פספסתי? מי שמחזיק בלון שישיב אותו ככה קדימה, אל תפחדו. מה העניין? תגידי לי מה השעה? זאת היא עושה כל מה שאני אומר. בסדר. אני מרגיש מהידיים שלך את הדרך. כן? מה עם המוזיקה? וואי, היה פה מילקשייק טעים. מה אמרת, אדום? תגידי, נתת את זה למישהו בקהל? לא כחול? נראה לי שמי שתפס את זה, תפס את זה מעל הראש, נכון? לא לעשות את זה ככה. ישר ככה. ויקי. אתה לא. איפה היא? קחי אותי לשולחן. למה את כועסת עליי אבל? לא לתוך השולחן. אנחנו בערך באמצע? אני באמצע בערך? בואי. רגע, חכי. תקשיבי. את זה ראיתם שהוא יורה סיכות? ראיתם. למה? מה? תסתכלי, יש פה עוד 2 אקדחים. אני אספר לך שבאקדחים האלה אין כלום. באקדח אחד יש, באקדח אין. איפה היא? תעמדי אליי. עם הגב אליי. עם הגב. ככה? לא לזוז. מסתובבים. תזכירי את השם? דגנית. את רואה את 3 האקדחים? האם יש הבדלים ביניהם? תבדקי. את יודעת באיזה אחד יש סיכות? כן? תערבבי אותם. רגע, אני לא אראה. בדיחה שחורה. כשתסיימי תגידי לי סיימתי. 3 אקדחים? גבירותיי ורבותיי. בואו נמספר אותם. 1, 2, לידו. 3. אוקיי? 1, 2, 3. תבחרי מספר בין 1 ל-3. 3.
ילדים, מה שאני עושה מסוכן. לא לעשות את זה בבית. תגידי שוב מספר. 3. לא 2 או 1. אין שום דבר. שימי את זה על הכיסא. 1 ו-2. גבירותיי ורבותיי, 1 ו-2. איפה היא? כן, גדלתי בחדר חשוך וההורים שלי היו אחים. איפה את? תגלו לה שהחלפת. זה 1 וזה 2. תחרי מספר, 1 או 2. 1 המקורי או 1 עכשיו? תחרי 1 האקדחים, איזה שאת רוצה. תקחי אותו פיזית אליי. את רוצה שיהיה אצלך? למה? זה האקדח. גבירותיי ורבותיי, אתם אומרים לעצמכם, מקסימום תירה בעצמך יהיה קצת דם שטויות. תרגעו, יוליה לא כאן. יש לי אקדח בעיה. את לא יודעת באיזה אקדח יש סיכון. 50%, מה יש לי להפסיד? חברים, העורק הראשי עובר כאן. אם אני מנקב אותו, אחרי 3 דקות, אני אומר לכם שלום יפה. ומחר יהיה כתבה גדולה בעיתון, הקריב את נשמתו בשביל כמה חיוכים קלים. אל תשכן. איפה שני, אל תגיע. גבירותיי ורבותיי, אני מבקש לא לנסות את זה בבית בשום מצב. כל החלטות שלך, דרך אגב, על אחריותי. תתכחרי! אמרת! לא, אל תגיעי, אל תגיעי. אני יודע שזה מסוכן. היא לא פתחה את זה, נכון? זה סגור עדיין? אל תגיעי. שחררי. הוא פתוח או סגור? לא נכון, הוא סגור. סגור, אני מרגיש. לכי רחוק, למה אם זה ישפריץ זה בלגן. היא הלכה? פעם הייתי שמן, הייתי יכול לפספס, היום אי אפשר. תגידו לי יוליה שהייתי נחמד? גבירותיי ורבותיי, אינטואיציה. זה הדבר הכי חשוב שיש לנו בחיים. תאמינו לו ההחלטות שלכם. אף פעם אל תחזרו בהם. גם אם אתם עושים טעות. מקסימום. תכירו את אלוהים. רגע, בטוחה זה? תגיע אותו. רגע, עצור. ילדים והורים, המחזה הבא הוא לא קל, יכול להיות שלא יהיה לי גבות. רגע, סבלנות. חבר'ה, לא להיבהל. רואה את הגבות? רק כדי להוכיח לכם. זה יכול להיות בעיניים שלי. כולם יודעים שאת העיניים שלי, את הכל שלי. שמש על הבוקר, החום בו מאדם כמו שבלילה. איפה הכרטיס? איזה כרטיס? אתה זה שעם האוכל?